טוב, אז את הסרטון הזה אני אעשה ממש קצר, זה כמה דברים. אני הכנתי מין אינטרו חדש לערוץ, כי לא אהבתי מהעין שלי את האינטרו שהוצג בסרטון הראשון. אז הכנתי אינטרו עם אותה מוזיקה, אבל סוג טקסט שונה, קצת, ממש קצת שונה. הוא פחות שניות, אינטרו של 20 שניות זה נראה לי מוגזם. אז תהנו. מקווה שנהניתם מהאינטרו ומהסרטון הקצר המלא שהכנתי. אל תשכחו.